טוב, אז היי לכולם, הגעתם לעולם של קשת, אני קשת, והיום... כן, אתם רואים סתם בית? אז היום יש סדרה חדשה, כן. וזאת הסדרה הראשונה שעשיתי. אז יאללה. עכשיו נעשה להיכרות עם הדמויות. אוקיי. אז אנחנו ההורים. אוקיי, אז לי קוראים רועי ולי קוראים רות ואנחנו ההורים. אוקיי, אני האח הגדול, הכי גדול, כי יש עוד הרבה אחים, אחיות יותר נכון. אוקיי, אז אני האח הכי גדול, תום, ואני בן 20, ועכשיו אחות הבאה. אוקיי. אוקיי, אז אני ליז, אני האחות השנייה הכי גדולה, אני בת 19, וכן. אוקיי, אני האחות השלישית הכי גדולה, אני בת 18, לא יודעת אם ליז אמרה אם היא בת 19, ו... רגע, אמרתי שקוראים לי לנה. לא משנה. ואני בת 18, או שאמרתי את זה, לא משנה. אוקיי, אז אני האחות הכי גדולה מהקטנות. כאילו, הרביעית הכי גדולה. אני בת 17, וקוראים לי... קוראים לי שקד, ו... אוקיי. אני תמר, אני האחות החמישית הכי קטנה, אבל יש עוד אחות שהיא הכי קטנה, לא, יש עוד אחות ואז עוד אחות שהיא הכי קטנה, כי... ואני בת 16, וקוראים לי תמר, וכן. אוקיי, אז ממש מצטערת חברים, הייתה לי תקלה וזאת לא הדמות הנכונה, זאת הדמות הנכונה. אז יאללה, בוא נעשה את זה שוב. אוקיי, אני האחות האחת לפני הכי קטנה, כי הכי קטנה ממש קטנה. אז... אוקיי. אני ריילי. אני האחות אחת לפני הכי קטנה, כמו שאמרתי. ואני בת 15 וגם לזה אמרתי. אז כן. אוקיי. אני האחות הכי קטנה. אני ממש קטנה. אני בת 4 או 5. נראה לי 5. כי אני בת 5. ו... קוראים לי רומי ואני אחות הכי קטנה וכן אני אחות משפחה נורא גדולה. אוקיי, אז עכשיו שהכרתם את המשפחה וראיתם שהיא משפחה ענקית, אז בואו נעשה לכם סיור בבית, אם אפשר לעשות לסיור. אוקיי, אני אבוא איתך לעשות. תחכו במרפסת. באמת. אוקיי, אז כמו שראיתם, זה המשפחה שלנו. רגע. אוקיי, אז זה המשפחה שלנו. ועכשיו נעשה לכם סיור בבית. כן. אז בואו המרפסת, כמו שראיתם. כאן זה הסלון, כן, וזאת הכלבה שלנו, טוי,
וכאן זה החדר של ההורים. אוי, שסור להיכנס. לא משנה. כאן זה המטבח. פה יש את השירותים, ואני לא יודעת למה יש כאן עגלה. הציץ הזה אמור להיות כאן. בסדר, אז זה החדר שלנו. כן, יש פה מלא מיטות. וזו המיטה שלי. נכון? כאן זה ארון בגדים. ולתום יש הכי הרבה בגדים, לא יודעת למה. כי קוים פה בנות. כנראה שכן. אוקיי, תורידי את הקשת. למה? אני רוצה את הקשת. שקט, שקט, תרגי. אוקיי. טוב, אז זה החדר. וכאן ירון שלי. נכון? וכן, זה היה סיום. רגע, ובעתיד אני יכולה לשבת. כן. טוב, זה היה הסיור. אתם יכולים לחזור. סוף סוף. אוקיי, וזה היה הפרק הראשון של ההיכרות. כן. עכשיו ההורים אוכלים משהו. זה לא טוב. רגע, לא זפוך. וכולם ילכו לישון כי כבר נוחה. אוקיי, אז הגענו לחדר ועכשיו הולכים לישון. היה טוב. רגע, אני רוצה שיקראו לי שיפור. מי את רוצה הפעם? שאלה טובה. בסדר, איזה סיפור את רוצה? את הג'ור. בסדר. יום אחד היה דוב גדול. והוא רצה לטרוף את כולם. הוא הלך לזברה. שאלתה, האם את רוצה שאתרוף אותך? היא אמרה, לא. אני בכל זאת אתרוף אותך. ואז היא פשוט ברחה משם. היא ברחה חכמה. אוי, ואז, היא כבר נדבה. טוב, אני אשים את הסיפור כאן. וילך לישון. טוב, אז זה היה הסרטון שלנו חברים, מקווה שנהנתם ואל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעשות לי לייק, ביי!